חיה? נשאר לך אוויר? תנפחי גדול יותר. תנפחי, מה? אוי, בלון זה במלא ספרות, אה? בלון, נהיה זה. תעשי הפסקה. תעשי הפסקה. לפעמים מתפוצץ גם אחד. למה? בואי תראי מה היא עושה. לא יכולה לי. טוב, אני פה, אני ונעמה פה, מסתכלים על הבלונים שהיא מנפחת. למה את מנפחת בלונים? למה הבלונים האלה? אני רוצה מרות. אוי, מה עם האוויר? מה זה? אבא, ואיפה אני? היא פה ואתם פה? אני לא יודעת. מה אתם רואים שהיא עושה? מנפחת. מנפחת בלונים. 4 שעות היא מנפחת בלונים. זה קורה לייב. זה עכשיו קורה. בחלום. פה. או. או. לא, מה זה? כי היא תוכלת, לא, את צריכה להזיז את זה. לא, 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 לא. רואים,